משפט הר המחל מבוסס על סיפור אמיתי. שמי זאב שפייזר, אני חי בירושלים. 30 שנה עוסק בתחקיר ובבימוי סרטים דוקומנטריים. כאן פגשתי איש מופלא, משה חיים לוצאטו. 6,000 מכתבים בעניינו שמורים באוניברסיטת אוקספורד שבאנגליה, ומשם התסריט. בעזרתכם אני מבקש להגשים חלום ולהפיק סרט או סדרת טלוויזיה על סיפור חייו המרתק של משה חיים לוצאטו. משפט שהתרחש בוונציה לפני 300 שנה, שיהודים עורכים ליהודים. הגיבור שלנו, משה חיים, נולד בגטו היהודי בפדובה שבצפון איטליה, בן למשפחת סוחרי משי עשירה. בגיל 6 ידע את התנ"ך בעל פה. בגיל 10 שחה בגמרא, ומשם לקבלה, תורת הסוד של העם היהודי. בגיל 16 נגלה אליו מלאך, מגיד, שנתן לו סתרי תורה. מספרים עליו שבשעת התגלות היה כותב דף בשלוש דקות. כשקוראים את הכתוב נוגעים בעל טבעי. הוא חי בשני עולמות מקבילים. גם הסרט שלנו מתרחש בשני עולמות. הוא התפרסם והיו שראו בו משיח. הרבנים השמרנים פוחדים ומחליטים לחסל אותו ומעמידים אותו למשפט. האשמה? כפירה, בגידה, כישוף. מקום המשפט? ונציה. אימפריה ששוקעת בנהנתנות. האינקוויזיציה פוקחת עין ומרחרחת. המשפט נערך בארמונו של היועץ היהודי של השליט. הקהל? יהודי הגטו שמהמרים על תוצאות המשפט. גזר הדין? השם. ספריו יקברו והוא יגורש. היום, בעולם הישיבות של העם היהודי, לאחר שלומדים גמרא, לומדים מוסר. אחד מ-180 ספרים שכתב, מסילת ישרים. הגיבור שלנו, אלם יפה תואר, לבוש בהידור, מעורה באליטה הנוצרית, כותב ומביים מחזות, זמר וחזן. 10 שנים למדתי עליו, וכתבתי תסריט. מי שיסייע במימון ההפקה יהנה מידע שיפתח לנו את הראש, להבין את המציאות כפי שחווה אותה משה חיים. העולם שלנו הוא תמונת מראה של עולמות עליונים. העולם שלנו הוא עולם התיקון. באנו לעולם להנות ממנו. הרמח"ל.